מה אתם מעדיפים, לחיות בכבוד או לחיות בביטחון? ביטחון. ביטחון? למה ביטחון? אני מעדיף להיות בטוח, מאשר שיהיה לי כבוד. אוקיי. אתם מסכימים? מישהו יגיד משהו אחר? זה לחיות בשקט, זה השאיפה. אוקיי. האם אתם מעדיפים לחיות בכבוד או בביטחון? מה יותר חשוב? גם ביטחון, גם כבוד, חשוב גם זה וגם זה, לא? אתם אומרים, אוקיי, חייבים לבחור באחד. ביטחון זה יותר חשוב? לא. לא? כבוד, מה? לא? כבוד זה יותר חשוב? הביטחון אחר כך... כלכלי, הפרנסה יותר חשובה לך? לא, אני מדבר על כבוד או ביטחון להגיע לה. ביטחון ואחר כך... כבוד? אוקיי, אתם חושבים שזה משהו קשור גם לעדות. נגיד, אני קנדי, אשכנזי, מה אכפת לי על כבוד שלא יכבדו אותי, לא מעניין אותי, אני רוצה ביטחון. זה מה שחשוב לי. כבוד מבחינת כלכלי. זה מה שאת מבינה בזה? כבוד, אוקיי. כבוד לאנשים. איך? ביטחון. לא, אז לא הבנו את השאלה. אז מה הבנתם בכבוד? פרנסה? פרנסה. מעניין, עכשיו אני צריך לשאול כולם, ככה הם הבינו. אני הבנתי כבוד של איך מכבדים אותך, מה חושבים. קודם ביטחון, איך נחיה בלי ביטחון? אתה לא הגדרת את אוקיי. עצמך, אם זה קשור נכון, לפרנסה. טעות שלי. מה את מעדיפה? לחיות בכבוד או לחיות בביטחון? בכבוד. בכבוד? כן. למה? כי ברגע שאתה חי בכבוד לפי דעתי, אז גם הביטחון נובע מזה. כאילו שכולם מכבדים אותך, ושאנשים מכבדים אותך, אז שלי אתה גם מרגיש בטוח יותר, כי אתה מרגיש שאף אחד בעצם לא יוריד מהכבוד שלך ולא יעשה משהו שיפגע בך. וזה גם שומר על הביטחון שלך באיזשהו מקום. היום אני מרגיש שאני חיה בכבוד, אבל לא בביטחון. אבל לא בביטחון? אז יש לך ביטחון, אז אולי את יש לא... לי ביטחון ממקום אחר, לא ממקום של ביטחון כאילו נפשי, אבל יש לי ביטחון מהסובבים אותי, מהחברה שלי האישי שמכבדים אותי, אבל לא מהסביבה הכוללת של המדינה. אוקיי. אם את מעדיפה לחיות בביטחון או בכבוד? בכבוד אני מתכוון כאילו שאנשים מכבדים אותך. גם וגם. חייבים לבחור באחד. או צבא, או כל העולם מכבדים אותך. ביטחון. כן? מה את מעדיפה? לגור בביטחון או לגור בכבוד? מה יותר חשוב לך? לגור בביטחון. אוקיי, למה? למה? כי המדינה שלנו צריכה להיות בביטחון, כי יש, אתה יודע, עם כל מה שקורה במדינה, אז כאילו, אני מעדיפה שיהיה ביטחון במדינה. מה עדיף? לחיות בביטחון או לחיות בכבוד? לחיות בכבוד. אוקיי? אני חושבת בכבוד. אפשר גם, תראה, לבחור, אני צריכה לבחור כן, אחד מהשניים. או זה או זה. אני בוחר בכבוד. בכבוד? לחיות בביטחון. כן? חשוב לי. איזה דת? אני צבר. כן? נולדתי בישראל. כן, מאיפה ההורים? זה לא בא ממשהו... ממרוקו. כן, זהו. עד עכשיו רק מרוקאים אומרים לי את זה. כולם אומרים ביטחון, חוץ מ... אני נולדתי במרוקו. מה? אני נולדתי במרוקו. לא, גברים, סליחה, גברים אומרים כבוד. אני אגיד לך למה בכבוד. כן, למה? זהו. אני אגיד לך למה בכבוד. כי אם אני אכבד את הזולת, הוא יכבד אותי, לא צריך ביטחון. אוקיי. אם מכבד אחד את השני, מי צריך ביטחון? הכבוד זה הבסיס. אחרי זה יבוא הביטחון. הביטחון יבוא בגלל הכבוד, ולא בגלל המוצא שלי או בגלל המוצא של ההורים שלי. ההורים שלי חיו בכבוד במרוקו, בין ערבים. אוקיי, אתה ישראלי צבר. למה אתה לא חי בכבוד עם הפלסטינאים היום? אני חי איתם בכבוד. הם אומרים לא. הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, הם מבחינתי מקובלים, אין לי בעיה עם זה. אבל הם אומרים שהמדינה ישראל... אין לי בעיה איתם, אם הם רוצים לשמור על הביטחון, אין לי בעיה איתם. הם לא רוצים לשמור על הביטחון, אם הם לא רוצים, אז שישארו שם, זה הבעיה שלהם, אבל הבעיה הם צריכים להקים מדינה משלהם. אוקיי, רגע, אבל יכול להיות שאנחנו, איך שאתה רואה כבוד, זה לא איך שהם רואים כבוד. הם אומרים שישראל לא נותנת להם כבוד. בגלל שצה"ל נמצא שם. זה לא כבוד. לא. אז בוא אני אגיד לך. אז כן, תסביר.
צה"ל נמצא שם מסיבה אחת, כי עדיין אין את הכבוד הזה. מהצד שלהם כאילו? רק מהצד שלהם, הם לא מכבדים הסכמים. אוקיי. רק מהצד שלהם. מהצד שלנו מדי פעם יש איזה זליגה. בטעות, לא במכוון. אצלהם הכל במכוון. יש הבדל. כשאתה מקבל... אתה יכול לתת דוגמה של... בטח, הפיגועים זה לא מקוון. מה, לפוצץ אוטובוס עם ילדים זה לא מקוון? איפה הכבוד? אתה מפוצץ ילדים שלא עשו כלום, לך לחיילים נראה אותך. לך לחיילים, לך תפוצץ חיילים, אל תפוצץ ילדים. אל תפוצץ נשים, אל תפוצץ גברים שלא עשו לך כלום במרכז תל אביב או במרכז ירושלים. אתה לוקח טרקטור, זה חוכמה? תראה לי ישראלי אחד שגר פה במרכז, שלקח טרקטור, נסע לשטחים ורמס משפחות. תראה לי. טוב, הם חושבים שזה קורה כל יום, אבל נכון, אין איפה זה הוכחה. קורה כל יום? הם חושבים, אבל... איפה? זה סיפורים שלהם. אבל איפה? יש הוכחות? לנו יש מיליון הוכחות. אני לא מצאתי לנו הוכחות יש לזה. מקום המדינה עד היום כל כך הרבה הרוגים בגלל פיגועים, והם אומרים שאנחנו עושים. אז לא. אז אני אומר, תחיה בכבוד. היינו פה. תן כבוד, הפיגועים ייפסקו, יש כבוד, תבוא תבקר פה, הרי זה היה לפני. זה היה לפני. אני הייתי ילד, הייתי מסתובב בעזה חופשי. חופשי, אני מדבר איתך, הייתי חייל בן 18, והסתובבתי בעזה בשוק, וכיבדו אותי וכיבדתי אותם עם מדים, עם נשק. כי לא היה מה שיש היום. פעם לא היו גדרות, והם יכלו להיכנס לישראל מתי שהם רוצים עם הרכבים שלהם, עם לוחית זיהוי פלסטינאית, ולמכור פה ולחיות ולבוא עם כסף הביתה. והיום מה יש? מה יותר חשוב לכם, לחיות בכבוד או בביטחון? בכבוד אני מתכוון כבוד של אנשים, כאילו, איך האנשים רואים אתכם? מה יותר חשוב? בכבוד. עדיף כבוד? עדיף כבוד. מביטחון. כי ביטחון הצבא יעשה לנו, אבל בין בני... לא, צריך לבחור בין הצבא או מכבדים אתכם. אנחנו הולכים לאכול, ואז אנחנו נחשוב, אז אנחנו נלך. מה אתה מעדיף לגור בביטחון או בכבוד? בביטחון. כן, למה? כי אתה גר יותר בכיף, כאילו, אתה מבין? אתה יותר גר בכיף, אני אומר. לגור בכיף? אתה יותר גר בכיף, שאתה בביטחון, אתה מרגיש כאילו חי חופשי. האם אתם מעדיפים לגור בביטחון או בכבוד? יש לכם... זה הולך ביחד, ביטחון עם כבוד. אתם צריכים להחליט פה. אני חושבת שלילדים שלי בביטחון. אוקיי. לילדים שלי ממש בביטחון. אוקיי. אצלי זה הולך בבת, אין מצב שבאמצע. כאילו... אין מצב שזה בלי זה. אני דואג שיהיה לי גם כבוד וגם ביטחון. לקצת ביטחון מישהו משפיל אותך. אתה מוכן? לא. לקצת כבוד מישהו... גם לא. גם לא? לא. חייב להיות ביחד. חשוב לכם לחיות בכבוד או לחיות בביטחון? גם וגם. גם וגם? כן. אוקיי. מה יותר חשוב לך, לחיות בכבוד או לחיות בביטחון? גם כבוד וגם ביטחון. קודם כל ביטחון. קודם כל כן, מה יותר חשוב? אתה יכול לבחור באחד, זה יהיה ביטחון קודם. ביטחון. אוקיי. מה אתה מעדיף, לחיות בכבוד או לחיות בביטחון? אם אתה יכול לבחור באחד. כבוד. אוקיי, למה? למה בכבוד? כי... אם לא תחיה בכבוד, איפה הביטחון שלך? כבוד זה הביטחון שלך? כן. מה, אתה מדבר כאילו על המצב של הערבים פה בארץ? כאילו זה לשם? אני שאלתי, זה התחיל ששאלתי הפלסטינאים, לא הערבים פה, הערבים שם, אותה שאלה, מה יותר חשוב להם? מה יותר חשוב להם? מה? מה יותר חשוב להם? בכבוד, אבל לא כולם. הגברים כבוד, הנשים ביטחון, נגיד. אוקיי. לא כולם, אבל כן. מה יותר חשוב לכם, לחיות בביטחון או לחיות בכבוד? ביטחון? אוקיי. האם את מעדיפה לחיות בכבוד או בביטחון? מה יותר חשוב לך? וואו, שאלה קשה. מה אתה אומר? האמת, בכבוד. כבוד? אוקיי, למה כבוד?
כי ביטחון אתה יכול גם לבנות לעצמך, אבל כבוד מי ייתן. אז עדיף שאנשים יכבדו אותך, אבל שיהיה טילים שנופלים עלייך? כאילו... תלוי איך מבחינה מבינים. כאילו בארץ, נכון? אוקיי, נו, אוקיי. אני בגדול לא רוצה לגור בארץ, אני רוצה לעזוב. למה? כי גם בכל הבלגן פה מסביב, קשה לחיות פה. אנשים צעירים פה לא עומדים על הרגליים. מה אתה מעדיף? לחיות בביטחון או בכבוד? כבוד. בכבוד? למה כבוד ולא ביטחון? מעדיף כבוד. מעדיף את הכבוד. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.